על כל רגע ורגע כותב הגוהד מבילנר שאודום חויסי מספיד זויכה לאויר הגונוז שאין כל מלאך ובריה יכוי לי מי שואר. היום נלמד בעזרת השם את הסעיף האחרון של כלל דלת מלכות איסורי לשון הרע, וגם בעזרת השם נתחיל את הסעיף הראשון של כלל ה. בסעיף י"ב שבסוף כלל ד' מבאר החפץ חיים את סדר התשובה לאדם שנכשל באיסור לשון הרע ורוצה לתקן את מה שהוא עשה. אומר החפץ חיים הדבר תלוי כך: אם השומעים לא קיבלו את דברי הלשון הרע ולא נתגנה הנידון בעיניהם כלל, אז באופן הזה כל החלק האיסור שנשאר זה רק החלק שבן אדם למקום, כלומר מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בתורה שלא לדבר לשון הרע, ואז דין התשובה הוא כמו בשאר הבנות שבן אדם למקום, שמספיק להתחרט על הדבר, להתוודות ולקבל על עצמו בלב שלם להבא להיזהר שלא להיכשל שוב בזה. ואותו הדבר גם באופן שכן התגנה הנידון בלב השומעים, אבל אם הדבר לא נודע בכלל לנידון שדיברו עליו את הלשון הרע, ולא נגרם לו מזה שום נזק, וגם לא נראה בעתיד אי פעם שיכול להגיע לו מכך איזשהו נזק, דייק בספר שוט לחפץ בחיים של הגאון רב שלמה רוזנר זכר צדיק לברוכה בחלק א' סימן ה', שמשמע מדברי החפץ חיים שגם כאן מספיק סדר התשובה הנ"ל חרטה וידוי וקבלה לעתיד, ולא צריך לבקש מחילה. וזה באמת מצוי ברוב הלשון הרע, שאנשים סתם מדברים על השני איזושהי הקנטה, הוא לא חכם, יש לו חיסרון כזה, חיסרון כזה, וברוב המקרים הדברים לא משאירים רושם ולא באמת גורמים לשני הפסד של מקום עבודה או שידוך וכדומה, וגם לא תמיד האדם יודע בכלל שדיברו עליו את הדברים האלה. אם כן, ברוב הלשונות הרעים שמצויים באמת לפי העניין, אם לא נגרם שום נזק לחברו, לא צריך לבקש על כך מחילה, וזה דבר חשוב מאוד לדעת. ובפרט ראוי להזכיר את מה שעורר הגאון רב ישראל ויינמן שליטה, בעל מחבר ספר משנת ישראל על החפץ חיים, שהרבה חושבים בטעות שברגע שהם דיברו לשון הרע אז כבר רצים לבקש ממנו מחילה, וצריך לדעת שהרבה פעמים הדבר הזה מביא מכשול ופוגע בשני יותר, ובמקום לתקן את הדבר גורמים יותר מתח ומחלוקת. ולכן צריך לדעת שבחלק גדול מהמקרים לא צריך לבקש מחילה, וראוי לעשות בכל מקרה לגופו שאלת חכם האם לבקש מחילה. והוא אומר שצריך לדעת שכל מקום שלא צריך לבקש מחילה, גם צריך לדעת שאסור לבקש מחילה, כי הדבר הזה מאוד רגיש ויכול לצער ולקלקל יותר מאשר לתקן. אבל בכל אופן, עד כאן דיברנו באופנים שבאמת מספיק סדר התשובה שבין אדם למקום. אבל ממשיך החפץ חיים ואומר שבאופן שחברו התגנה על ידי הלשון הרע בעיני השומעים, ונסבב לו על ידי כך נזק בגופו או בממונו, או שיצר לו על ידי כך, אדם למשל מכוח הלשון הרע הפסיד מקום עבודה, הפסיד שידוך, או שנודע לו שגינו אותו והוא הצטער מכך, הדין כאן באופן הזה שזה כמו שאר עוונות שבין אדם לחברו, שאפילו יום הכיפורים ויום המיטה לא מחפרים עד שירצה האדם את חברו. ולכן אומר החפץ חיים שצריך לבקש מחילה על כך מחברו, וכשחברו יתפייס ויסלח לו, אז נשאר רק החלק העוון שבין אדם למקום, ואז נשאר באמת סדר התשובה הנ"ל שכולל חרטה וידוי וקבלה לעתיד. אומר החפץ חיים שאפילו באופן שחברו לא יודע שהוא זה שדיבר עליו את הלשון הרע והזיק לו בעניין הזה, חייב האדם לגשת אליו ולהגיד לו, אני זה שפגעתי בך, אני זה שגרמתי לך את כל זה, ורק כך הוא יתקן את החטא שהוא עבר ופגע בחברו. ומביא לכך החפץ חיים ראייה בבאר מים חיים מדברי הרמב״ם ורבינו יוינו. ומסיים החפץ חיים שמזה נוכל להבין ולהתבונן עד כמה אדם צריך להתרחק ולהיזהר מהמידה הגרועה הזאת של לשון הרע, כי מי שמוטבע בזה כמעט אין לו דרך לתקן את מה שהוא עושה, כי אדם לא זוכר לפעמים את כל האנשים שהוא דיבר עליהם לשון הרע במשך חייו, וגם אלו שהוא כן זוכר הוא מתבייש לבקש מהם מחילה על כך, ולפעמים הוא פוגע בחברו בפגם משפחה שהוא מזיק אותו לדורות, והרבה פעמים באופן כזה זה מגיע למצב של מעוות לא יוכל לתקון. לכן אומר החפץ חיים ראוי מאוד להתרחק
ההנהגה הזאת המגונה של אווירת לשון הרע על חברו. לגבי הדין הזה שצריך לבקש מחילה מחברו, ראוי כאן להזכיר שרבי ישראל סלנטר, זכר צדיק לברוכה, מייסד תנועת המוסר, חלק על החופץ חיים, ולא קיבל את הדין הזה שאדם שפגע בחברו צריך לגלות לו שהוא זה שדיבר עליו לשון הרע, כי הוא אמר שנכון שהאדם הזה רוצה לקבל מחילה, אבל מי יתיר לו לעשות את זה על ידי ציור נוסף של השני? מספיק מה שעכשיו דיברת על לשון הרע, אתה עוד הולך עכשיו ומגלה לו שאתה דיברת עליו, אתה מצייר אותו בזה יותר. לכן רבי ישראל לא קיבל את הדין הזה וחלק עליו. ובאמת מציינים שבמשנה ברורה, בסימן תוף רישבוב, סעיף קטן ג', כותב החופץ חיים שבאמת באופן כזה שחברו התגנה והצטער וניזוק על ידי הלשון הרע שהוא דיבר עליו, רצוי ועדיף שיבקש מחילה בלי לפרט על מה הוא מבקש מחילה, למרות שבדרך כלל כן צריכים לפרט את החטא, אבל פה עדיף כדי לא לצער את השני להגיד תסלח לי אם פגעתי בך, ולא יפרט על מה הוא מבקש מחילה. ויש שרצו לומר שפה החופץ חיים קיבל את הטענה של רבי ישראל סלנטר, וראוי להעריך עוד הרבה במחלוקת זו שבין החופץ חיים לרבי ישראל סלנטר, ולא כאן המקום. רק נזכיר לסיום העניין את דבריו של החופץ חיים בקונטרס כבויד שומיים שנתפס בסוף ספר חובת השמירה. קונטרס כבויד שומיים, פרק ג', כותב החופץ חיים שאחד שאל אותו מה לעשות, אני דיברתי לשון הרע על הרבה אנשים ואני לא זוכר את שמם כדי ללכת לבקש מהם מחילה, מה אני יכול לעשות כדי לתקן את החטא שדיברתי? אומר לו החופץ חיים, תשובה, מה אתה יכול לעשות כדי לתקן? אומר החופץ חיים, תשובה לדבר, ידוע שצדיקים באותו דבר שחוטים בו מתרצים, לכן האדם הזה שחטא בלשון הרע הרבה, אז הוא ילמד את העניין הזה ברבים מתוך ספרי הפוסקים, וילמד, יפרסם לכל את הלכות איסורי לשון הרע ורכילות, וכך הוא יתקן את מה שהוא קלקל, והקדוש ברוך הוא יעזור לו שיסלח לו על העבר ויעזור לו לאבא שלא להיכשל. ואומנם עדיין דברי החופץ חיים צריכים ביאור, שהרי איך הוא תיקן את החטא אם הוא לא יודע ממי לבקש מחילה, הרי כתוב שאפילו יום הכיפורים לא מכפר. יש הרבה להאריך ולהסביר עוד את דברי החופץ חיים בזה, וגם בזה אין המקום כאן להאריך, רק נסתפק בהזכרת דברי החופץ חיים הללו, והרוצה יעיין שם בקונטרס כבוד שומיים פרק ג'. נתחיל בעזרת השם עכשיו את כלל ה' מלכות איסורי לשון הרע. כפי שהזכרנו בתחילת כלל ד' את מה שהחופץ חיים כתב בשמירת הלשון שער התבונה פרק ט"ז, שעיקר איסורי עיקר הלכות לשון הרע נמצאים בכלל ד' וכלל ה', והסברנו שם שבכלל ה' החופץ חיים הסביר את דיני התועלת שנוגעים לסיפור על אדם שעבר בעבירות שבין אדם לחברו, וזה אחר שבכלל ד' הוא ביאר את התועלות שנוגעות לאדם שחטא בעבירות שבין אדם למקום, אז בכלל A הוא התכוון לפתוח את הנושא הזה של תועלת על אדם שעבר על עבירות שבין אדם לחברו. ובאמת ככה חופץ חיים פתח פה את ההקדמה לכלל A, הוא כותב בכלל זה יבואר קצת איסורי לשון הרע מעניינים דבין אדם לחברו, ועוד כמה עניינים שהוא פירט. אבל למעשה, כפי שאנחנו רואים בספר לפנינו, החופץ חיים דחה בסופו של דבר את כל הנושא הזה של תועלת על עבירות שבין אדם לחברו לסוף הספר, לכלל י' ולכלל ת' מרחילות. למה חופץ חיים עשה כך? כי כנראה כשהחופץ חיים בא וניגש לכתוב את הדינים הללו של תועלת על עבירות שאדם עבר בין אדם לחברו, החופץ חיים חשש שעלול לצאת מזה מכשולות. כי לפני שבאים לדון ביתרים, צריך קודם כל להבין היטב מהו האיסור שיש לפנינו, ומה הגבולות שבהן לא שייר בכלל להתחיל לדון ביתר. ולכן החופץ חיים שינה את התוכנית שלו, וקיצר את מה שהוא תכנן לעשות בכלל ה', לכתוב את כל הדינים של תועלת בעבירות שאדם חטא בן אדם לחברו, ובמקום זה הוא ביאר כאן דבר ראשון באיזה אופנים לא שייך בכלל לדון את היתר של תועלת, ואת כל ענייני התועלת הוא דחה באמת לסוף הספר כמו שביארנו. וגם שאר הסעיפים שבכלל A, בסופו של דבר הוא כתב רק כמה הלכות פשוטות מתוך אותו מטרה, כדי להראות לנו במה לא שייך בכלל לדון היתר של תועלת, אלא הדבר פשוט לאיסור, וזה בכדי למנוע טעות ומכשול וכנל. ובכן פותר החופץ חיים בסעיף א' הלכה ראשונה שבה לא שייך, אומר החופץ חיים, בכלל לדון את ההיתר של תועלת על עבירות שבין אדם לחברו. וזה כאשר אדם רוצה לספר על מישהו שלא עשה
רע לחברו, לא פגע בו בעבירה שבן אדם לחברו, אלא רק לא היטיב איתו בדבר שהיה צריך מצד הדין להיטיב איתו. למשל, אדם שביקש מחברו הלוואה, וחברו לא הלווה לו, למרות שיש מצוות עשה מדאורייתא, אדם שיכול להלוות ויש לו מעות בתהילות, הוא חייב מן התורה להלוות לו. אבל כשהוא לא הלווה לו, הוא לא עשה לו רע, הוא בסך הכל לא עשה לו טוב. או שאר דברים שהוא לא עשה לו טובה, כגון נקמה ונטירה באופן שמבואר בגמרא ביומש, שאדם ביקש מחברו מגל ולא הלווה לו, ואז כשהוא ביקש ממנו למחרת, אותו השני ביקש ממנו כלי, אז הוא אמר לו, כמו שאתה לא הלווית לי, ככה גם אני לא מלווה לך. אז הוא לא עשה לו רע, הוא רק נמנע מלעשות לו טוב. אומר החופץ חיים באופן הזה, כיוון שהוא לא עשה לו רע ממש, אז אין את היתר בכלל לגנות אדם על עבירות שבין אדם לחברו, כי כל היתר, וכפי שיבואר בכלל יהוד, שמקורו מרבינו יוינו בשערי תשובה, זה רק באופן שבין אדם עשה לשני ממש רעה, וכפי שרבינו יוינו מדמה את זה לדין עד אחד, שגם זה שייך רק בדברים שאדם עשה רע לחברו, אבל דבר שהוא רק מניעת טובה, על זה לא מתחיל בכלל כל הסוגיה של תועלת שנוגעת על עבירות שבין אדם לחברו. ומוסיף החופץ חיים, שכל זה אפילו אם הוא סתם מספר שחברו לא היטיב למישהו אחר, וכל שכן אם הוא מספר על חברו שהוא לא היטיב לא עצמו, דהיינו למספר, הוא בא ואומר לאנשים, אני רוצה לגנות את פלוני שהוא לא הלווה לי. פה מצטרף מעבר האיסור של לשון הרע, גם האיסור של נקמה ונטירה, שהוא מספר את הדברים כדי לנקום בחברו על מה שהוא לא עשה לו טובה, אז בוודאי שהאיסור יותר גרוע, ובוודאי שבכל זה לא שייך כלל היתר של תועלת. ומוסיף החופץ חיים, שאפילו אם נגיד שאנחנו רואים את אותו אדם שלא עשה טובה לחברו, כשהוא מורגל בזה כמה וכמה פעמים שהוא עושה כך, לא רק פעם אחת הוא לא עשה טובה לחברו, גם באופן הזה אנחנו לא יכולים לקבוע עליו שהוא רשע ולהוציא אותו מעמיתך, ראשית מכיוון שלאו שאין בו מעשה או ביטול עשה, דבר שהוא לא עשה רע ממש בקום ועשה, על כך אדם לא יוצא מעמיתך, כפי שמוכח בכמה מקומות שהחופץ חיים מביא מדברי האחרונים כאן במאמר מים חיים. וגם שהרי הרבה פעמים אנשים לא מודעים עד כמה שהדבר הזה הוא חיוב גמור להיטיב עם חברו בשעה שהוא יכול להיטיב, ולכן זה נחשב כמו עבירה שאינה מפורסמת, שגם אם אדם עושה אותה כמה פעמים הוא לא יוצא על כך מכלל עמיתך. סיכום הדברים, שעל כל דבר שאדם רק לא עשה טובה לחברו, לא מתחיל בכלל כל הסוגיה של תועלת שתבואר בכלל יוד לגבי אדם שעשה רע לחברו. רק כשאדם עשה רעה לחברו יכולים להתחיל לדון את הדינים של תועלת, שאותם יבאר החופץ חיים בעזרת השם בכלל יוד מלכות לשון הרע, ובכלל ת' מלכות רכילות בעזרת השם. עד כאן ההלכה היומית להיום.